חזק וברוך לרב הגאון רבי יצחק זר שליטה מבוגרי ישיבת חזון עובדיה. הוא זכה ללמוד אצל מרן במשך שנים כל הבית יוסף. מרן היה מגיע פעם בשבוע אצלנו חזון עובדיה, הוא לא היה מוותר על זה למרות שהיה רב ראשי בזמנו. היה מגיע ולומדים בית יוסף על אבן העזר, חושב משפט, לא נותן שיעור כללי כמו שרגילים. לומדים יחד בית יוסף, תקרא אתה, תקרא אתה, קוראים בית יוסף, ככה למדנו את כל גיטין, קידושין, הלכות אישות, חלק מהלכות דיינים. היה זכה, למד אצל מרן, והיום הוא אב בדין בעיר הקודש ירושלים. יש לו פסקים, הכל בדרך של מרן. כשאפשר להקל, כוחה דיותר עדיף. כשאי אפשר, אנחנו כותבים כפי ההלכה, אבל יש לו את הדרך של מרן, שימשיך עוד אזעקות הרבים, יעמיד תלמידים הרבה ויעשות כהנה וכהנה. הרבה שואלים, כבר דיברנו עליהם באיזה מקום, אבל כנראה לא מספיק פרסמו הדברים, יש הרבה אנשים שלא מרגישים טוב, משפיזים אותם בבית החולים, לא דווקא במגפה הזו, סתם כל מיני חולאים. אדם רוצה לבקר את האבא שלו, לבקר את המשפחה שלו, את הבן שלו, לבקר אותו בבית חולים. היום, בכל בתי החולים, אי אפשר להיכנס לבית החולים, אלא אם כן יש בדיקה של חום. פעם היו מודדים חום עם כספית, כמה זמן שים בתוך תחת הלשון, איפה יש דבר כזה היום? יש היום או אקדח כזה, כמו אקדח שמכוונים איזה מול המצח, ואז תוך שנייה, זה מדהים. תוך שנייה, על הצג מופיע כמה חום יש לו. יש מקומות שהתקינו כמו מצלמה אוטומטית, דבר כזה אוטומטית, בהדסה. אני ביקרתי איזה דיין חשוב אחד בהדסה, שנכנסתי, היה ביום חול, לא בשבת. כשנכנסתי, אמרו לי, יש פה משהו שעובד אוטומט, כל מי שנכנס, מודדים לו את החום. ואם יש לו חום, זה מצפצף, ועד עוצרים אותו. אבל כל אחד שנכנס, מודדים לו את החום. השאלה היא, אדם שרוצה לבקר בשבת את החולה, במשך השבוע אין לו זמן, הוא עסוק, פרנסה קשה. היום אדם, זה כמו חיי נפש, פרנסה. בשבוע הוא לא יכול. יום שבת יש לו זמן, רוצה ללכת להדסה הר הצופים, או לשערי צדק, ללכת לבקר חולה. אבל הוא יודע, ברגע שהוא נכנס לבית החולים, יש אחד משתי האפשרויות האלו. או שעומד שם איזה שומר, ועושה לו עם האקדח, בודק לו את החום, או שזה אוטומט. כמו מצלמה אוטומטית שזה עובד. האם מותר לבקר חולים בשבת? חולה עצמו, אני לא מדבר. אדם שהוא חולה, יש לו חום, צריכים לאשפז אותו, נכנס לבית חולים, או לבדיקות שזה בגדר של חולה שאין בו סכנה, הידוע שעושים מלאכות דרבנן לצורך חולה שאין בו סכנה. סכנה זה פיקוח נפש אפילו דורייתא. אפילו אין בו סכנה, מלאכות דרבנן אנחנו עושים. אז על חולה אני לא מדבר. דבר אדם בריא, רוצה לבקר את החולה בבית החולים בשבת. עכשיו, אם הוא שם שומר, עדיף לבקש מרב בית החולים. יש כמעט בכל בית חולים, יש ברוך השם, היום דבר זה חזק, תפס טוב, יש רב בית חולים. פעם זה לא היה הדברים האלו, לפני 50 שנה איפה דבר כזה היה. היום בכל מקום יש דבר כזה. לבקש מהרב שיעמידו בשער שומר דרוזי. דרוזי או ערבי, גוי, שאליהם אין מושג של חילול שבת. גוי ששמר את השבת, חייב מיתה. אז ידיעו פה שזה השומר פה הוא אינו יהודי, ואז הוא יכול. זה שבות, זה לא איסור דאורייתא. ברגע שהוא עושה ככה באקדח ומגיע על הצג את החום שיש לו, זה לא נקרא כתיבה. מה דרך כתיבה בכך? זה כתיבה בר קיימא. אחרי שבא מישהו אחר, עושים את החום למישהו אחר, הוא הלך כבר, החום הקודם הלך. זה לא כתיבה בר קיימא, זה דרבנן. אסור דרבנן. עושים מלאכות דרבנן לצורך חולה שאין בו סכנה. אבל כשהוא מגיע בריא לבקר, אם זה שוטר דרוזי או שומר דרוזי או גוי, זה שבות, שבות היא שבות, הוא עושה את זה גם כן עד עתה דנפשק העביד, פשוט שזה מותר. אבל אם זה שוטר יהודי, השומר הוא יהודי, הוא עושה לו את הדבר הזה, אבל הוא לא דתי. הוא עושה את הדבר הזה עם האקדח, בודד החום. אני מכשיל אותו עכשיו.
אני מכשיר אותו לפני עיוור, הוא תיתן מכשול. זה תלוי מחלוקת הפוסקים. כשאני מכשיל בן אדם ביסוד רבנן, מה אני מכשיל אותו? הוא עכשיו עושה באקדח, ואז איזה איסור יעשה? דרבנן, הכתיבה הזו, הזרם, כל הדבר הזה, זה דרבנן, זה לא דאורייתא. אין שם מנורה ממש, כמו שיש בטלפון, זה מנורת לד. מנורת לד, יש בזה כל מיני ספקות, הרבה תופסים שזה דרבנן, שזה לא דאורייתא. יש בזה ספקות אבל. בכל אופן, אני מכשיל אותו ביסוד רבנן של הכתיבה, שכותב את המספר החום שיש לו. המקנה כותב, שאין איסור מסייע דברי עבירה לפני עיוור לא תיתן מכשול באיסור דרבנן. איסור דרבנן אין, הוא מוכיח את זה מהראש בראש מועד קטן, ככה משמע. בא פתחי תשובה ודחה את המקנה. הוא הביא ראש אחר שמפורש בראש שגם באיסור דרבנן יש איסור לפני עיוור לא תיתן מכשול. יש ספר יד מלאכי, הוא אסף גאוני עולם, דעת גאוני עולם, עד הדור שלו כמובן, שכולם כותבים שיש איסור לפני עיוור גם ביסוד רבנן. גם שאני מכשיל את חברי ביסוד רבנן. לכאורה זה גמרא מפורשת. חולין, קוף וב עמוד ב', שם כתוב, לא ייתן אדם פרוסה לשמש, אלא אם כן יודע בו שנטל ידיו. אדם שנוטל ידיים לאכול לחם, תיתן לו פרוסה לאכול. אבל אם הוא לא דתי, לא שמע תורה מצוות וגם לא מסורתי, לא שום דבר. הוא בא לאכול, איך תיתן לו לאכול לחם כשלא נטל ידיו? זה נפסק בשולחן ערוך, בסימן קוף סמך ת'. מרן כותב, לא ייתן לאכול אלא למי שיודע בו שנטל ידיו ושיברך גם כן. אדם בא אצלו איזה מישהו לעבוד הבית, תקן לו מכונת כביסה, עשה איזה עוון, כפרת עוונות מה? תקן לו מכונת כביסה. אתה צריך להביא איזה פועל, הפועל הזה בא בלי כיפה. הוא עובד, עובד, כולו מזיע. מה, לא ייתן לו לשתות כוס מים? איך אפשר? זה חילול השם. מה יגיד אחר כך? אני יותר לא אעבוד אצל דתיים. תראו איזה אכזרים, אני עובד, כולי מזיע, אפילו כוס מים לא הביאו לי. מצד שני, כתוב בהלכה, לא ייתן לאכול, אלא אם כן יודע בו שיברך. כתוב, הרמ"א כותב, המקור שלו זה רבנו יוחם, שאם זה, סליחה, רבנו יונה, שאם זה עני, אז בדין צדקה. וכל מצווה לא עשו. אז אם הוא מביא פועל עני, אז השם נותן לך, זה כאילו צדקה אני נותן לך, זה מותר. זה הרמ"א כותב. אז סתם פועל, אלו שעובדים, כל אלו שעובדים, איך זה נקרא, שעובדים לתקן את הברזים, ברוך השם, לא עניים, ברוך השם. נו, אז הם באים עכשיו לעבוד, ואתה לא נותן להם לשתות שום דבר, לכאורה זה שולחן ערוך. ראש ישיבת פורת יוסף, הגאון החמיד הצדקה, גם גאון עולם וגם מנהיג, מנהיג היה. היה מתערב בכל פרט, אני זוכר. עוד לפני 50 שנה, יותר מ-50 שנה, היה מגיע לבית שלנו, ברחוב אלקנה, והיה מתערב בכל פרט, היה יוזם. לא מחכה שישאלו אותו, פה צריך ככה לעשות, פה צריך להקים תלמוד תורה, פה צריך זה. זה המנהיג, שאדם ככה יוזם ועושה. הוא, היה לו הצעה, בא אליך אחד פועל לא דתי, בלי כיפה, והוא לא יברך. תביא לו מים, אתה יודע שהוא לא יברך, תקרא גם בשבילך מים, תגיד לו, תשמע, אני אברך בשבילך, שומע כעונה, תקשיב לי, ולא יחכה שגיד לו כן, כן או לא, מיד, אברך שכל נהיה בדברו, יכבד עליו. השני, אולי הוא לא מתכוון, זה תלוי אם מצוות צריכות כוונה או לא. אם נגיד מצוות צריכות כוונה, זה לא מועיל, אני אכוון עליו עד מחר, הוא צריך לכוון עליי, הוא לא כוון עליי. מצד שני, זה החילוני הזה, הוא לא כופר, לא אנטי. אם כבר, אז כבר, אתה מברך בשבילי, בסדר, הוא מקשיב לו. אז הנה, הוא מכבד עליו. וגם אם לא, מאן דאמר שומע מצוות, אין צריכות כוונה, זה לא מעכב הכוונה של השני. כשאני מברך והוא לא מכבד עליי, לפי מאן דאמר, אז זה יצא את החובה. כך מפורש בבית יוסף בסימן רש י"ג, כך מבואר עוד בסימן בית יוסף בסימן רש י"ט, שמי שומע מצוות, אין צריכות כוונה, אני כיוונתי עליו, אפילו שהוא לא כיוון עליי, יצא את החובה. נו, אז לכל הפחות, שהאדם הזה, החילוני, שהוא שותה מים, שאני אצא את החובה למאן דאמר הזה, מצוות אין צריכות כוונה. ודרך אגב, מכאן משמע, שגם במילי דרבנן, מצוות צריכות כוונה. אז כך הוא הציע. גם אחר כך ראיתי את זה, באורחות רבנו, על הגאון הסטייפלר, שגם הוא כותב את הרעיון הזה, שיברך בשביל השני, ויוציא אותו את החובה.
כי באמת, האיסור שלפני עיוור, זה גם בדבר דרבנן. אדם מזמין לחתונה, חתן בן, בת, מזמין לחתונה קרובי משפחה. ויש לו קרובי משפחה, לא דתיים, ואז הוא מזמין אותם, הם באים, לא נוטלים ידיים, לא המוציא, לא בקעת המזון. הוא יכול לשים שלט, עד מחר שישים שלט, אבל הם לא יברחים, לא הוגלו, איך ילכו אותם לדבר הזה. אז אתה מכשיל אותם, לפני עיוור אתה מכשול. לברך המוציא זה לרבנן. אפילו אחי, מרן כותב, לא ייתן לאכול אלא למי שיודע מה שיברך. מה יברך? ברכה אחרונה, ברכת המזון? לא, ברכה ראשונה. תורה מכאן שגם בדבר דרבנן יש איסור שלפני עיוור לא ייתן מכשול, כמו שלקחנו מכאן. אז אתה מכשיל את הציבור. באים אליך אורחים לחתונה ולא מברכים? יש אומרים שהוא יקנה להם את זה. הוא משלם כסף דמי קדימה לבעל המקום. היום כדי שאני מרבה דמי קדימה. כי אחר כך יש איזו בעיה של קורונה, מגפה, מכת מדינה, אז הוא כבר מוחזק בכסף, אז כבר צריך ללכת לבדין, מה הדין? לא צריך לשלם דמי קדימה. אבל בדרך כלל, כשהוא משלם דמי קדימה, יכוון. אני מקנה את האוכל כל האורחים שבאים. יש הרבה פוסקים שאומרים שאדם קונה בקניין, אין לפני עבירות מכשול. אדם שמוכר פלאפל, הוא ידעתי ירא שמיים, בא אצלו אחר חילוני לקונה פלאפל. הוא יודע שהוא לא נוטל ידיים ולא יברך ושום דבר. מותר. מותר למכור לו פלאפל. למה? כי הוא קונה את זה. בגלל שקונה בכסף, בפרט שמצרפים את הסברה של הספתי כהן, של השח, שבישראל מומר, אדם שעבר כל התורה כולה, לא מעניין אותו התורה, הנה חלם אין בזה איסור שלפני עיוור. טוב, זה אמרנו לגבי לפני עיוור. אז הוא נכנס לבית החולים, ויש שם שומר יהודי, והוא בודק לו את החום, הוא עובר על איסור לפני עיוור, לא תיתן מכשול. אפילו שהוא לא ביקשתי ממנו את זה. והוא התפקיד שלו, הוא שם אותו שם בפתח של בית החולים, לבדוק מי יש לו חום, מי אין לו חום. אפילו אחי. הוא עובר על איסור, מסייע בידי עוברי עבירה, לפני עיוור לא תיתן מכשול. לכן בזה אין מה לדון. אבל המקומות שעשו את המכונה האוטומטית, ויש ככה, כמו שהזכרתי, בהדסה, שראינו בעינינו, יש שם המכונה האוטומטית שמצלמת באופן אוטומט, ומודדת את החום של האדם. מותר להיכנס או לא? רבני בני ברק, שיהיו בריאים, פרסמו לפני כמה שבועות, בעיתונים שלהם, לא אצלנו, פרסמו שמה, שאסור להיכנס לבתי חולים, יש מכונה אוטומטית, מודדת את החום, מה? כותב, זרם, כל זה, אסור, אסור, סגר עליהם המדבר. נחילה מכבוד תורתם, אנו מכבדים אותם, אבל הם לא צודקים, מה אפשר לעשות? תכף נסביר שלפי עיקר הלכה זה מותר, גם לפי החזון איש. לא תגידו לי בני ברק, זה מרד דעתך החזון איש, גם לפי החזון איש. בפרט שכל ארץ ישראל זה מרד דעתך של מרן, שהיה לפני החזון איש היה. וידוע מה שכותב הרשב"א, בחלק א' סימן רשנו ג' שיש דין של מרא דאתרא גם אחרי פטירת האדם. ברגע שמרן בית יוסף התקבל כמרא דאתרא, אז גם אחרי שמרן בית יוסף נפטר, יש לנו דין של מרא דאתרא. אני הייתי בשנת תשין למד ג' חודש שבט תשין למד ג', הספרתי את זה אני חושב פה מספר פעמים. הלכתי לסטייפלר כדי לקנות ממנו קהילות יעקב למרן. מרן היה שולח אותי, הוא אהב את הספר שלו, שם את זה בוולבו ולומד בדרך. אני בא אצלו, הבן של רב חיים גרינימן, לא יודע איך זיהה אותי, הייתי בחור צעיר, אמר לו, כתב לו בפתק, שאני הבן של רב פלויני. אז הוא קורא לי הסטייפלר, אומר לי, למה, אמר לי את זה בתקיפות, כי אני מספר את זה בעדינות, למה אבא שלך בא פה לבני ברק ומדבר נגד שיעורי החזון איש, נגד מקווה, שיעור של מקווה? הנה עכשיו מצאו מקווה בעיר דוד, הלכתי לראות את זה, שאלתי את זה שהארכיאולוג הזה, כמה מים מסיים יש פה? אומר הרב, זה בדיוק שיעור של רב חיים נאי. זאת אומרת, בבית שני לא החמירו כמו החזון איש, כמו רב חיים נאי. אבל הוא כעס, הסטייפלר. איך בא לבני ברק, פה זה מרא דאתרא החזון איש, ואיך הוא בא לבני ברק להגיד נגד החזון איש לגבי השיעורים, כזית, קבצה, שיעור של המקווה, כל מיני דברים שדיבר מאוד בכעס. אני כמובן לא עניתי. התכניס חשכה בין הערים, בין נרות וגולתו. שתקתי. גם לרב לא סיפרתי את זה. אחרי שנים, מישהו סיפר את זה לרב. שהייתי את הסטפלה והוא צעק ואמר כך. הרב קרא לי זה נכון? אמרתי לו כן. למה לא סיפרת לי? שמה אני אספר? בסוף צריך סוחים על החכמים? אתה תחזור בך? אתה איתן בדעתך. למה אני אספר? טוב, ומה ענית לו?
מה אמר לך שהוא היה מה הדעת החזניש? מה ענית לו? אתה לא ענית לו כלום. אני בחור צעיר, אחרי חיסר ראשי בין הערים, ולמה לא ענית לו שכל ערך ישראל זה מראה דעתך של מרן הבית יוסף. אחר כך בא החזוני, שהוא גם כן צריך מראה לבית יוסף. אני יכול להגיד, אמרתי לו, אני יכול לבוא לדבר עם ככה עם סטייפלר. טוב, בכל אופן, הסטייפלר, הוא גם כותב את הדבר הזה, שכמו שאמרתי, לגבי המצלמה, לגבי הדברים האלו. אני אחיב את זה יותר. בהמשך הדברים, אני אסביר את זה יותר, למה לפי החזוניש גם כזה מותר. אמרתי שלפי הרבנים בני ברק הם עושרים, אז אולי עושרים לפי החזוניש, אבל יש ברכות רבנו שגם לפי החזוניש, בדבר שזה לא בבניין, אלא אקדח, זה מותר. ואני אסביר את זה איך, תשמעו לאט לאט. יש אותו שאלה שיש לגבי המודד חום, בניין רב קומות, היום בונים הרבה בתים כאלו. יש מקומות שחושבים בדעתם, שיבנו בתים גבוהים, אז ימנעו מהחרדים לבוא לגור שם, ואז יעשו את המקומות למיוחד לחילונים וידירו את הדתיים. אבל הם טועים. הם לא יודעים שאנחנו מתירים מעלית אוטומטית. מעלית שעולה ויורדת את כל קומה עוצרת, אנחנו מתירים לכתחילה. עולים ויורדים בו. מי שרוצה להחמיר על עצמו, הוא עדיין צעיר לימים. הוא גם בקומה שישית, שביעית, בקשה שיענה ברגל. אבל אדם שקשה לו לעלות ברגל, מותר, לכתחילה מותר לעלות ברגל. הם חושבים שכאילו אם יעשו בתים קבועים, אז ימנעו מלהיכנס. לא, מותר. בכל אופן, אבל יש הבתים הקבועים האלו, קודם כל יש מעלית אוטומטית. ואז כל קומה זה עוצר לבד, אתה נכנס. אתה נכנס לפנים, אתה גורם למלאכה. יוצא ניצוצות, פרחות באוויר. אתה לא רואה את זה. אדם שמחבר את זה של המגייץ לתוך הטקע, אם יש שם את הפלסטיק הלבן, אין את הפלסטיק, אז רואים קצת ניצוצות שיוצאות. ככה זה יוצא בראש, שם במנוע למעלה, יוצא עם תוצאות פחות באוויר, אנחנו לא רואים. יש איזה אש יוצא מזה, זאת אומרת, אש קיימת, ניצוץ, נכבה מיד. זה לא מוציא אחר כך אש. מי שימד טוב את הרמב״ם בפרק אי מלכות שבת, ידקדק בדבריו, דווקא המבעיר שיצא מזה אחר כך אש, שקיים, אבל ניצוץ פורח באוויר, כך כותב גם הגאון החזון איש, כך כותב ברב פעלים, פרי מגדים כותב את זה מפורש, ניצוץ, פורח באוויר, אין בזה איסור. תורה. אלא מה? יסוד רבנן, מפלפלים איזה יסוד רבנן יש בזה. מנחת שלמה, שרב שם הזמן אורבך, חלק א', מנחת שלמה, חלק א', סימן ת', הוא בן נדחק לפרש למה זה יסוד רבנן. אבל ברור שזה יסוד רבנן. אני נכנס למעלית ואני גורם ליסוד רבנן, מותר או לא. או יש שם המצלמות, פחדים מגנבים, בלובי יש מצלמות. או במעבר, שנכנסים, במדרכה, יש מצלמות. או היום רובע היהודי, יש שם מצלמות. אדם מגיע לכותל המערבי, הוא מצטלם. הוא לא חושב על זה, אבל הוא מצטלם. מותר ללכת לכותל המערבי להתפלל, אולי זה מצווה הבאה בעבירה. אתה הולך להתפלל, ואתה אחר כך אתה מצטלם, ועושים בשבת. יש שם בעיה ביטחונית, לכן יש איזה חדר בקרה של המשטרה שם, משטרת הכותל, ואז מוקבים. אם יבוא איזה ערבי, יוציא סכין וכדומה, מיד הם רואים את זה במצלמה ומטפלים בדבר, כמה שיכולים בידם, כן? אבל מצלמים את האדם. או אדם עובר דרך איזה שער, ואם זה מתכת, שלא יבוא עם סכין, חס שלא. הכל, יש חיישנים שבודק. אדם מגיע לכותל, לכאורה הוא עובר על איסור הזה שמצטלם, שמצלמים אותו באופן אוטומט. או עובר ליד איזה בניין גבוה חדש. זה בעיקר בתים החדשים, לא בתים הישנים. אדם עובר שבא ומצלמים אותו. מותר או לא? משאבות מים. הבתים הגבוהים. שם יש משאבות. איך זה מגיע למעלה? חוק כלים שווים, זה לא יכול להגיע לקומה, נדע, 10, 11, קומות גבוהים. יש שם משאבות. יש חיישן. ברגע שיורד המים, יש חיישן שמפעיל את המשאבה, ואז פותח את הברז של המים, יודע שמגיע עכשיו מים, על ידי המשאבה, והוא נהנה עכשיו ממעשה שבת. בגלל שהוא פתח את הברז, המשאבה עבדה והוא עכשיו אינה מעשה שבת. מותר לשתות את המים האלו או אסור? מותר לפתוח את הברז או לא? יש לפעמים שהמשאבה לא עובדת, אז יורד מים ככה חלש, לא בזרם. זה המשאבה לא עובדת. אבל אם המשאבה עובדת, היא נחילה בי. יש היום פחי האשפה שעשו, יש שם חיישנים. אדם שופך שם האשפה, שמתמלא המקום, יש חדר בקרה בעירייה, ושם זה מראה שזה כבר מלא. מלא, אז הם צריכים לשלוח מישהו, במשך היום, לשלוח איזה מסעית, לבוא לפנות את הדבר. ברוך השם בירושלים, יש לנו ראש עיר טוב,
כן? הווה בכל הארץ החיירו של כזה. והוא נטרד את כל החיישנים האלו בשבתות, ברוך השם. אדם יכול לשפוך השפעה כמה שהוא רוצה, ואין חיישנים. אבל בחוץ לארץ. או מקומות שיש שם ראש עיר, לא, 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 לא דתי. הוא לא אכפת לו בדבר הזה. והחיישנים האלו עובדים גם בשבת. הוא שפך את האשמה, את ההשפעה. שפך את זה בתוך החיישן. זה ממש חיישן, ואז זה מגלה. בחוץ לארץ, שופכים בתוך הבית, יש איזה מין חלון כזה, פותחים את זה, את הצינור, וההשפעה יורדת לאיזה חדר למטה. במקום למטה. גם שם, יש שם חיישן. אם זה מתמלא, אז הוא דוחס את ההשפעה, שם דבר כזה שדוחס את ההשפעה. בקיצור, הוא גורם לזרם לעבוד. החיישנים עובדים, הכל הוא גורם לזה. מותר לשפוך את ההשפעה בתוך החדר הזה, בחוץ לארץ, או פה בארץ, פחי ההשפעה שעשו עכשיו החדשים, שיש שם חיישנים. אז בירושלים, בסדר, יש מדי מים דיגיטליים, שאדם שמודדים כמה מים הוא ישתמש, שלא יחייבו אותו יותר או פחות, הם מודדים בדיוק. שפותח את הברז, אז המים עוברים, ומדי דיגיטלי, הכל זרם. פעם זה היה מכני. היה עובר, מכני מסתובב, והים רואה כמה מים הוא צרח. זה היה יותר קל, זה לפני דור הקודם. אבל הדור שלנו, חושב הדור מתקדם, הכל זה מדי מים דיגיטליים. אז יש מקומות, כמו בקיית ספר, כל מיני מקומות, שמעתי, שעשו את זה בצורה, תכננתו את זה בצורה שבשבת זה לא יעבוד. לא רק שבת, הם עשו את זה במשך כל השנים כולם, שבת, יום טוב, הכל, תכננתו את זה בצורה מסודרת. אבל אדם מתארח באיזה מקום ששם אין את הדברים האלו. יש מדי מים דיגיטליים. הוא הלך לקח איזה צימר בטבריה והלך שמה. שם דיגיטליים, שם אין את זה. ואז הוא פותח את הברז של המים, מכשיר, עובדת במים דיגיטליים. מותר בשבת לעשות את הדברים האלו? כל הדוגמות שאמרתי עכשיו, לגבי מצלמות, לגבי מודד חום, כל הדוגמות שאמרתי, יש איזה פתח אחד, פתרון אחד, תשמעו אותו. זה לא מעשה בידיים. אני עכשיו לא מפעיל את החיישן בידיים. זה פסיק ראשי. אני בסך הכל הולך, נכנס לכותל, מצלמים אותי. נכנס לבית החולים, יש מכונה שמודדת לי את החום. זה לא מעשה בידיים, זה בגדר פסיק ראשי. ברור שזה יהיה. כשאני עובר עכשיו פתח בית החולים, ברור שעכשיו מודדים לי את החום, אני מכונה אוטומטית. או מצלמים, או משאבה, כל הדוגמאות שאמרתי. פסיק ראשי. מה הדין עם פסיק ראשי? ידוע, נחלקו רבי יהודה ורבי שמעון. הרבה מקומות בש"ס יש. יש בשבת, בדף עיני, שתבואות עם הארץ. מי שלא יודע את זה הוא עם הארץ, צריך לדעת. רבי שמעון ורבי יהודה. דבר שאינו מתכוון. מותר או אסור? רבי שמעון מתיר, ורבי יהודה אוסר. שבת קוף ג' עמוד א', שבת קוף למד ג', שבת קוף י' א', סוכה בדף למד ג', כתובות בדף ו' עמוד א'. עוד בש"ס, כמה מקומות. כמה שמה כתוב, מודה רבי שמעון בפסיק ראשי ולא ימות, שמודה. מה שאני מתיר, דבר שלא מתכוון, אומר רבי שמעון, דבר שלא מתכוון, אני הולך לא מתכוון, אבל לא ברור שזה יהיה, ספק. אפילו אם רוב זה יהיה, אבל זה לא 100%. פסיק ראשי הכוונה היא 100%. הרמב״ם רוצה להביא דוגמה, בפרק א', מלכות שבת, הלכה ו'. אומר דוגמה, מה זה פסיק ראשי? אדם לוקח עוף, ומביא סכין, סכין טוב שאין בזה שום פגימה, והוא שוחט את העוף בשבת כדי להראות לתינוק איך שוחטים. והוא מצהיר לפני עורך דין הכי גדול, מנדלבליט, מצהיר בפניו, אני לא מתכוון להרוג את העוף, אני מתכוון להראות לתינוק איך שוחטים, זה הכל. פסיק ראשי ולא ימות, אתה חותך את הראש של העוף שזה לא ימות, ברור שזה יהיה, שיצהיר עד מחר שיצהיר, מציאות שזה יהיה. זה מביא הרמב״ם לפרק א' מלכות שבת, הלכה ו', את הדוגמה הזו. רבי דניאל הבבלי, הוא היה בן דור השני, דור אחר הרמב״ם. הוא כותב שלפי דעתו, פסיק ראשי, מה שכתוב, מודה רבי שמעון, פסיק ראשי, זה אסור, הוא מודה, אבל זה לא מדאורייתא, זה מדרבנן. התורה אסרה מלאכת מחשבת. לומדים כל מלאכות של המשכן, לומדים את זה בשבת, כל מלאכות שבת מהמשכן לומדים את זה. במשכן מה כתוב? מלאכת מחשבת. אני חשבתי על המלאכה, אני רוצה עכשיו לשחוט את העוף להראות את התינוק, זה הכל. אני עכשיו נכנס לבית החולים, יש אכפת לי שמצלמים אותי. אז זה נקרא מלאכת מחשבת, זה רק עשו דרבנן. בפסיק ראשי זה רק עשו דרבנן. כך כותב רבי דניאל הבבלי. בא בנו של הרמב״ם, שהיה נולד בן זיכונים של הרמב״ם. נולד סוף המאה,
של הרמב״ם, שהרמב״ם כבר היה זקן, רבי אברהם בנו של הרמב״ם, הוא בא ומתווכח איתו, אבל לא, לפי דעתי זה דאורייתא, באמת כך מפורש, ברבנו חננאל, מסכת שבת, מפורש, שפסיק ראשי זה דאורייתא. רבנו אברהם מדייק את הדברים מדבריו של אבא שלו, של הרמב״ם, שם כותב הרמב״ם, אם זה פסיק ראשי, חייב. וכותב הרמב״ם, פרק א', הלכות שבת הלכה ג', כל מקום שאני כותב בחיבור שלי, חייב, כוונה חייב חטאת, עדים והתראה, סקילה, כתב פטור, פטור ונסור מדרבנן. זה כתבי הגמרא, שבת ג' עמוד א', כל מידי דשמואל, אותו כיוון. אז אומר הבן אברהם בן הרמב״ם, כתוב מפורש, חייב, אבא שלי כותב, חייב, אז כוונה דאורייתא חייב. אז הוא חולק רבי דניאל הבבלי. הפלא, יש ספר מלוא הרועים, לפי א' ב', מערכות, ספר מאוד יפה. גאון אשכנזי, והוא כותב שפסיק ראשי, גם במלאכות דאורייתא, חשמל, הכל, אומר זה דרבנן, כך הוא כותב. בא הרב אבי עומר, חלק ד', סימן למי ד', לד. והרב במקשה עליו, מה זה? הרמב״ם כותב חייב. רבנו חננאל בשבת קופוד א' כותב חייב. אתה כותב סוד דרבנן? יותר פלא. הרב הביא את האדמו מגור, השפת אמת, שהיה, יודעים, האדמורים לבית גור היו גדולים בתורה. אם זה הבית ישראל, אם זה השפת אמת, חדושי ערים. השפת אמת כותב דבר פלא. הוא כותב, בדעת הרמב״ם הוא כותב את זה. שפסיק ראשי דלא אכפת, סליחה, פסיק ראשי במלאכה דאורייתא, זה דרבנן. זה דרבנן, כך הוא כותב. ולפי זה הוא מיישב כמה דברים, השפת אמת. בא הרב אבי עומר שהזכרתי, מתפלא על האדמו בגור, שפת אמת. אתה כותב את זה בדעת הרמב״ם? הרמב״ם כותב מפורש חייב. והוא כותב בפרק ג', בסך הפרק א', הלכה ג', מה זה חייב? חייב זה דאורייתא חייב. איך אתה יכול להגיד דרבנן? ולכן הרב דוחה את השפת אמת. והוא כותב על השפת אמת, שהיה, כמו שאמרתי, גברה רבה, נעלה ממנו להקת פוסקים אחרונים. מילנו גדול ממרן, שכל התורה כולה מונח בכסתה. והרב מזכיר את הרדב"ז, שהיה לפני 550 שנה, כותב מפורש, פסיק ראשי במלאכה דאורייתא זה אסור דאורייתא. כך כותב מהרב בן חביב הראשון לציון, כך כותב בשער המלך, הגאון אבי זמנה, שולחן ערוך שלו, גם כותב ככה, תוספות יום טוב, גם כותב ככה, חתם סופר, גם כותב ככה, מחצית השקל, זרע האמת, משנה ברורה, ערוך השולחן, כל זה נעלם מעין הקודשו של האדמו מגור, הגאון השפת אמת, זכר צדיק לברכה. תבינו מכאן מה פירוש תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. נכון שאדמו"ר שפת אמת היה גברה רבה, גאון עצום, אבל התורה מונחת בקרן זווית. ברגע שאתה רואה לשון הרמב״ם, אתה רואה רבנו חננאל, ואתה רואה להקת אחרונים שהזכרתי, בראשם הרדב"ז, מרב בן חביב, גדולי עולם, כולם קודמים דאורייתא. ולכן, למסקנה, פסיק ראשי זה מלאכה דאורייתא. זה נחשב מלאכת מחשבת. כשאני יודע בבירור שזה יצלם אותי וידליק חשמל וכדומה, אפילו שאני לא מתכוון, זה נקרא מלאכת מחשבת. אתה שקרן, מה אתה אומר לא מתכוון? בטוח שזה יהיה, מה לא מתכוון? שוחט את העוף. צועק, אני לא מתכוון. מה אתה לא מתכוון? אתה שוחט את העוף. יש כאן יציאת נטילת נשמה. לכן זה נקרא מלאכת מחשבת, וחייב מדאורייתא. טוב, כל זה דיברתי בפסיק ראשי. מודה רבי שמעון לפסיק ראשי ולא ימות, במלאכה דאורייתא. שוחט את העוף. נטילת נשמה. זה מודה רבי שמעון. מה הדין כשאני גורם בפסיק ראשי למלאכה דאורייתא? סליחה, דרבנן. זה לא מעשה בידיים, זה פסיק ראשי. תוצאה מהדבר הזה. ויהיה מלאכה דרבנן, מה הדין בזה? כמו המקרה שלפנינו. נכנס לבית החולים, אוטומט מודד את החום. אמרתי לכם שזה דרבנן. למה דרבנן? הכתיבה שיש שם על הצג זה דרבנן. המנורה שנדלקת זה לא מנורה כמו מנורה רגילה כמו פה. זה לד. לד, הרבה אומרים שזה דרבנן. זה לא מוכרע לגמרי, אבל זה נראה דרבנן, והכתיבה הזו אחר כך הולכת. מה הדין? פסיק ראשי ודרבנן. הוא כוונתו להיכנס לבית החולים. פסיק ראשי שנדלק. אכפת לי אם ידלק המצד, הם צריכים את זה, בית החולים צריכים את זה. אני, מה אכפת לי? הוא יודע שאין לו חום, הוא מגיש לו, ברוך השם מגיש לו, הוא לא יודע שאין לו חום. ואז הוא רוצה להיכנס. זה נקרא פסיק ראשי דלא אכפת לי בדרבנן. קודם כל, אפילו אם היה ניחא לי, אפילו אם היה רוצה את זה, יש דעת תרומת הדשן. זה סוף הראשונים הוא היה, עכשיו בראשון, הוא כותב פסיק ראשי דניחא לי במלאכה דרבנן מותר. מה שהגמרא אמרה פסיק ראשי שזה אסור מלאכה דאורייתא. מלאכה דרבנן אפילו אם ניחא לי מותר.
כך כותב התאמת הדשן, והסכימו אותו הרבה אחרונים. הוא לא בודד, הרבה אחרונים הסכימו את הדשן. יש ככה רוצים למה בדעת מרן השולחן ערוך, שככה הוא סובר. אבל המגן אברהם חולק התאמת הדשן, מביא סוגיות מפורשות שפסיק רשד דניחא ליה בדרבנן אסור. אני זוכר לפני 45 שנה בערך, אולי קצת פחות, שהקימו את ישיבת כל יעקב. מרן הקים אותה. מרן דיבר עם כל התורמים, מביא להם מיליונים, מביא להם. הוא היה מוזמן לתת שם שיעור כללי מדי פעם. הוא היה נותן שם שיעורים, כל יעקב, קבועים. השיעורים, אחד השיעורים, אני זוכר שהתלוויתי למרן, היה על הדבר הזה. פסיק רשא דניחא ליה בדרבנן. יש תרומת הדשן, יש מגן אברהם. מה ההלכה? הרב הביא ראיות מהשולחן ערוך, עוד ראיה, תחייה, עוד ראיה. זה היה שיעור כל כך משעשע, כל כך שיעור יפה, שכל האברכים, כל הבחורים ככה נהנו מהדברים האלו. יש הרבה מפפל בנושא הזה. אבל המסקנה, אני לא אפפל בזה עכשיו, למסקנה, פסיק רשא, דניחא ליה בדרבנן אסור, לא כמו תרומת הדשן, אלא כמו דעת המגן אברהם. ככה משמע מהשולחן ערוך, בסוף סימן שין כף, וסימן שין כף חטא, סעיף ממחת, יש עוד כמה מקומות שככה משמעו דברי מרן. פסיק רשא דניחא ליה, יש סימן שין כבב, מרן כותב, מי שנכנס לנהר בשבת, הוא צריך לעבור כביש, אז לא היה כבישים, היה נהרות, הוא צריך לעבור בנהר. נכנס שם, הוא מוריד את החמר, אם כבר אז כבר, זה רוצה ליהנות. הוא אומר, הנהר זה כרמלית, שם, זה לא רשות הרבים, לא רבים בוקעים בו, אלא זה כרמלית. אני הולך במים, והמים עליי, אני נהנה בדבר הזה. יש חום, המים שעליי הוא נהנה, מדי פעם הוא נכנס את הראש בתוך המים, הוא נהנה. זה נקרא פסיק רשא. מה הפסיק רשא? של מלאכה דרבנן, שהוא הולך בתוך הנהר, 400. מוציא 400 של הרבים, זה דאורייתא. בכרמלית, זה דרבנן. זה פסיק רשא, הוא מתכוון להוציא את המים, שהמים שעליו מתכוון להוציא אותם, הוא מתכוון ללכת לנהר, הוא מתכוון ליהנות קצת מהמים, זה הכל. הוא לא מתכוון להוציא. זה פסיק רשא שהוא מוציא, שיש פה הוצאה של 400 בכרמלית. פסיק רשא, בדרבנן, מרן כותב שזה אסור. לכן מרן אומר, הרוחץ בנהר, יחכה קצת, שמיים שעליו תפטפו, ואחר כך יצא לשפה. למה? אפילו דרבנן, פסיק רשא זה אסור. הנה רואים מדעת מרן פה אצלנו, שהוא חולק על תמות הדשן. שמרן סובר, פסיק רשא בדרבנן, הנה חינם מייסור. מה הדין? פסיק רשא, זה לא ניחא ליה. לא אכפת לי. צריך לדעת, שלא ניחא ליה, ולא אכפת לי, זה היינוח. יש כאלו חושבים, לא ניחא ליה, שהוא צועק, אני לא רוצה, זה לא טוב לי. לא, גם לא אכפת לי הדבר. ככה שם התוספות בגמרא, אבל התוספות הביאו את הגמרא הזו במסכת סוכה. בשבת פופגים על עמוד א', שם כתוב, לא צריכה דייקה שנה אחריתה. יש לו עוד הדסים. יש לו עכשיו הדס אחד, מלא מלא ענבים. עם הרוב ענבים, הדס הזה פסול. הוא צריך למעט את ענבי ההדס. אז הוא מתקן מנה, דרבנן. תקום מנה דאורייתא, שאני מתקן את השולחן, מתקן כיסא, זה דאורייתא. שאני מכשיר אותו למצווה, את ההדס, זה דרבנן. עכשיו, פה אני עושה פסיק רשא, אני מוציא את הענבים, פסיק רשא שההדס נהיה מתוקן. אבל, אית לו שנה אחריתה, יש לו עוד הדסים, לא שחסר לו, ייקח משהו אחר. זה פסיק רשא, ברור שמתקן, לא אכפת לו מהדבר, ודרבנן. תיקון מענה כזה, זה דרבנן. תוספות קודים מפורש, שבת, קופגים על המודעה לדבור, מתחיל לו צריכה, פסיק רשא, זה לא אכפת לי, ודרבנן מותר. אמרתי לכם, משם המשמע שלא אכפת לי ולא ניחא ליה, זה דין אחד. מי שרוצה יבוא לבית, יפתח, יסתכל, יראה, ברור, שלא ניחא ליה ולא אכפת לי, זה היינוח. תוספות, שבת, קופגים על סוברים, פסיק רשא, זה לא אכפת לי, ודרבנן, שלוש דברים, מותר. תוספות, ביומה, בדף, למדי עמוד ב', גם קודם ככה. פסיק רשא דלפלא ודרבנן, מותר. ואם את זה בשם, מהר"ם מרוטובו, היה רבו של הראש, שגם הוא כותב ככה, שזה מותר. הרשב"א, רבו של הר"ן, לפני 700 וכמה שנים, גם הוא כותב, פסיק רשא דלא אכפת לי בדרבנן, מותר. ויש לנו להקת אחרונים, שככה מסיקים. בראשם, היה לפני הרבה שנים, 300 שנה כמעט, היה ראשון לציון, חיבר ספר, בתי כהונה, רבי יצחק הכהן רפופורט. הוא נבחר לראשון לציון בשנת דף קוף ת'. לפני כן הוא היה 35 שנה, היה עבדין באזמיר. החידה מביא אותו, וגם כן
רבי דוד פרדו, בא מכתב לדוד, גם הוא מביא אותו, מביאים אותו בכבוד גדול. תחסו אליו, ממש גדול אותו, תחסו אליו. אני חושב שהוא היה ראשון לציון, היחיד שהוא היה אשכנזי. בדרך כלל ראשון לציון זה ספרדי. תראו לכם, הרב לאו יהיה ראשון לציון, בדרך כלל ראשון לציון זה ספרדי. אבל הוא היה יחידי. ראשון לציון היחידי הספרדי, האשכנזי, היה רבי יצחק הכהן רפופורט, הוא היה אשכנזי. הוא כותב בבתי כהונה, פלפל בנושא הזה, הוא היה תלמיד של הפרי החדש, דרך אגב. תלמיד של הפרי החדש, אחר כך היה בזמיר, היה מקורב הרבה לחכמי הספרדים. לכן שמו אותו ראשון לציון. כל המן היה מספרדים, היה בזמיר, היה תלמיד של הפרי החדש, אבל הוא היה אשכנזי. שמו אותו ראשון לציון, היה דור לדור. הוא כותב, פסיק ראשי, דולא אכפת לי, בית הבנה, שלושה דברים, הדין הוא פשוט שזה מותר. כך כותב בספר תורת שבת, גם כן, היה לפני 200 שנה. גם הוא כותב ככה, הוא נין ונכד למהריו, הוא היה. הוא כותב ככה שזה מותר. כך כותב הגאון רבי יוסף שאול נטלזון, בשאול ומשיב בכמה מקומות. הוא כותב, פסיק ראשי, דולא אכפת לי, דבנן, מותר. כך כותב רבי דין נומזה, לפני 150 שנה, בשו"ת דברי מלכיאל, מה כותב מותר כך? כך כותב הגאון המהרש"ם לפני כמאה שנה בערך, קצת פחות, הגאון המהרש"ם גם כותב ככה. כך כותב גדול הדור שהיה לפני מאה שנה, רבי יצחק אלחנן, בספר שלו, באר יצחק. כותב בפורש, פסיק ראשי, דלא אכפת לי בדי רבנן, מותר. כך כותב בשו"ת מהר"ם בריסק. כך כותב הגאון רבי יצחק טייב, בספר רבי העמודים. כך כותב יעקב ישראל אלגזי, בהרעד הרבנן, שזה מותר. הגאון מליסה, בעל חוות דעת, גאון עולם, כותב, פסיק ראשי, דולא אכפת לי בדי רבנן, מותר. הרב משה פיינשטיין, באיגרות משה, כותב את זה פשטות שזה מותר. גם בספר מסעת משה, זה ספר חבורות על הש"ס, ספר יפה מאוד. שם שיעורים כלליים של הגאון, הרב משה חברוני. יש לו מערכה שלמה בזה, מסכת שבת, הוא כותב פשטות, נביא ראיות לזה כמובן. מסקנה של הפשטות, פסיק ראשי, דולא אכפת לי בדי רבנן, מותר. אני סיפרתי פה פעם, לפני שנים, אבל צבא בחזרת, כל פעם יש בחורים שגודלים מהבר מצווה, לא שמעו את הסיפור. לפני 60 שנה בערך, מרן היה גר פה ברחוב אלקנה, הוזמן להיות סנדק בשבת בישיבת חברון. אנחנו אחרי התפילה בשחרית של שבת, הלכנו יחד עם הרב לישיבת חברון שהיה פה בירושלים, בגאולה היה. היה המוהל חכם יעקב, ססון, בעל אבי הבן היה ספרדי. ואז הרב יושב בכיסא מלכותו, יושב על הסנדקאות, והרב הסנדק, רבי יעקב ססון, עליו השלום, הוא הכניס שם איזה מחט, הפרדה להפריד את העולה, בדרך כלל יוצא דם, טיפה דם יוצא. זה כמעט פסיק ראשי שיוצא דם. היה שם איזה רב אחד, נשוא פנים, יפה תואר, מבוגר, התחיל לצעוק על המוהל, מה אתה עושה? הילול שבס, מה אתה עושה? הרב היה צעיר, אבל הוא היה תקיף. מה כל אחד מתערב? זה מותר, לא תגיד שום דבר. השתיק אותו, תמשיך אתה. כי אחר מקום שעשו, נבהל, אילו שבס, השבס, אמר זק עליו אבנים, פחד. אמר לו, תמשיך, זה מותר. הרב היה תקיף, כל התורה היה בכיס שלו. בגיל 15 הרב גמר ש"ס. כל הש"ס היה אצלו בכיס. כל התוספותים, כל הראשונים, לכן היה תקיף. היום לצערנו הרבה שנים צעירים כאלו, למדו מהרב את הדברים האלו, לא תקיף, חכם בלילה. תהיה כמו הרב, אחר כך תהיה תקיף. טוב, אז הרב, תקיפות. הרב יוצא מהברית, היה שם הרב שלמה שלוש. אחר כך לימים הוא היה הרב הראשי וראש אבות בתי הדין בחיפה. היה תמיד מובהק של מרן. גם כן עמד איתנו ביחד בחזון עובדיה, עליו השלום. היה גברה רבה, מעיין גדול, פלפלן גדול היה. הוא היה בחור צעיר, בישיבת חברון. הוא ליווה את הרב בחוץ, הרב יודע על מי הרב צעק? הרב השתיק אותו, הרב צעק? לא, אני לא יודע, הייתי... הרב צעק על הרב משה חברוני, ראש ישיבת חברון, גברה רבה. זה הרב משה חברוני? טוב, תגיד לו, במסעת משה, במסכת שבת, סימן זה וזה, הוא כותב שזה מותר. אז למה הוא צעק שזה יחלול שבת? הוא חזר אליו הרב שלוש, ואומר לרב חברוני, הרב אומר שכבודו כתב שזה מותר. נכון, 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 שכחתי, שכחתי. הרב הזכיר לו, הוא שכח שזה מותר. ולמה הוא התיר? כי זה פסיק ראשי, ברור שיוצא דם, זה לא אכפת לי, אכפת לו מהאדם הזה שהוא שם הכניס את המחט, אכפת לו מהאדם הזה, פסיק ראשי, זה לא אכפת לי, וזה דרבנן, כי זה לא צריך את הדם הזה, אחרי שאני צריכה לגופה, ולכן זה מותר. רואים שאם נעשה כמו כל הפוסקים האלו, שימו לב, להקת פוסקים,
הבאנו לכם תוספותים, ולכת הרשב"א, מהר"ן מרוטנבורג, להקת פוסקים ומלא אחרונים, שכולם קודמים שזה מותר. רבני בני ברק, אני לא אומר שלא ידעו את כל זה. מה, לא יודעים תוספות בשבת כ"ג ג', לא למדו במסכת יומא ל"ה, אני לא חושד בהם. אבל אולי ראו מהר"ן מרוטנבורג, אבל כנראה הסתמכו על הגאון החזון איש. אבל הם לא ידעו, אחר המחילה מקוות תורתם של רבני בני ברק, לא ידעו שיש סתירה בחזון איש, ויותר נראה שהחזון איש גם הוא דעתו כדעת רוב הפוסקים, שפסיק ראשי בית רבנן מותר. איפה הסתירה? יש בסימן נון סיף קטן אות A. חזון איש שבת, סימנים, סימן נון. שם הוא כותב, פסיק ראשי באיסור שבות קל, כמו מיעוט ענבי הדס, מותר. שלא אכפת לו מה הדבר. משמע, לא כל איסור דבר אנחנו מתירים. קוד רבנה אנחנו נתיר פסיק ראשי, שלא ניחלה, לא. רק איסור שבות קל, מיעוט ענבי הדס, שזה איסור שבות קל, שאני מכשיר את ההדס שיהיה קשה ללולב, זה איסור שבות קל. זה אני מתיר. אבל לא קוד רבנה. כנראה הם הסתמכו על זה, רבני בני ברק. הנה, לפי חזון איש, זה אסור. אבל, אולי נעלם, אולי לא, אני לא יודע, אבל בסימן נון וו, סעיף קטן אי, גם שם הסעיף קטן אי, כותב מפורש החזון איש, פסיק ראשי, זה לא אכפת לבית רבנן, מותר. הוא לא כותב דרבנן שבות קל או שבות חמור, כל דרבנן, עוד מקום, בסימן סמך אי, בדיני בורר, בורר, מוחה, כותב, לא, בסימן שין מ', הוא מדבר, בחזון איש זה מופיע בסימן סמך אי. הוא מדבר שם, אדם שיש לו בסקבית, כתוב על זה, איזה משהו, אולי ונברג אולי כתוב על זה, יש את זה היום, אני לא יודע, פעם, שינו קטנים, היה בסקבית ונברג. אדם רואה את זה, שובר את הבסקבית, נותן אחד לשני, אחד נשאר לו, אחד וי, השני בורג, חסר לו בורג, נותן לו, בבקשה, תוכל אתה. הוא מוחק את האותיות עכשיו, היה כתוב גם ונברג, עכשיו הוא עושה פה שתי מינים, וי ונברג. המותר או לא? מהר"ן מרוטנבורג, מרדכי, מהר"ן מרוטנבורג, הם כותבים, לתינוקות מותר לתת בפרק כלל גדול, לתת את הבסקבית הזה, את העוגה הזו שכתוב עליה מזל טוב, כל מיני כאלו, שהם יאכלו את זה. שוברים את האותיות, מוחקים, מותר. למה זה סוד רבנן? זה מוחק, שלא אמר לכתוב. מה אחר כך צריך לכתוב? הוא אוכל, אוכל את הבסקבית, אוכל את העוגה. אלא זה דרבנן. דרבנן לתינוקות מותר. סביר עליהו, כמו הרשב"א והר"ן, תעשה מביא את זה בסימן שמ"ג, שמותר לתת לקטן יסוד רבנן בידיים. ככה הם סוברים. אבל בית יוסף מעתיק את הדבר הזה, שם המרדכי, שולחן ערוך, הוא לא הביא את זה. סימן שמ"ם זה דיני מוחק, דיני כותב, הוא לא הביא את זה. מי הביא את זה? הרמ"א הביא את זה. הרמ"א כותב, אסור לשבור את העוגה שכתוב עליה אותיות, רק לקטן זה מותר. איש גדול, לא יאכל. אם עושים יום הולדת, מביאים עוגה וכתוב על זה מזל טוב, איש גדול לפי דעת הרמ"א, אסור לו לאכול מהעוגה הזו. אלא אם כן ייקח את המקום שלא כתוב, חבל, עוגה טעימה, ייקח מקום שלא כתוב, זה יכול. מקום שכתוב הוא מוחק את האותיות, לכן זה אסור. בא תורי זהב ומקשה על הרמ"א. הוא היה לפני קצת פחות מ-400 שנה, סמוך לדורו של הרמ"א, לא פחד לחלוק עליו. פלא עליו. מה, הוא רוצה את זה לאלתר, אוכל את הביסקיט עכשיו, חותך את העוגה עכשיו רוצה לאכול. לא התירו חכמים בורר לאלתר? אני בורר אוכל בתוך סולת. יש לי למשל סלט, ויש שם בצל. הוא לא אוכל בצל, יש לו חברות אחרי האוכל. אם יאכל בצל, חברות השואלת, תחלק ממנו לא שתי מטר, תחלק ממנו יותר, תחלק ממנו. לכן הוא לא אוכל בצל. מה הוא עושה? לקח את כל העגבניות, פלפל, המלפון, לקח את זה אצלו. לא עושה הפוך. כי הפוך זה בורר פסולת בתוך אוכל, כי הוא לא רוצה את הבצל. בעיניו זה פסולת, לכן זה אסור. מה הוא עושה? לוקח אוכל מתוך פסולת, לוקח את העגבניות, הפלפל, שם את זה אצלו בצד, באופן אוטומט הבצל נשאר. יש ממולו יושבת אשתו, היא אין לה חברותה לאשתו. היא אומרת, תביא את הבצל, תביא. הוא לוקח את הבצל, מוציא את זה מהסלט, נותן את זה לאשתו. בשבילו זה בורר פסולת בתוך אוכל. בשביל אשתו, בשביל השני, זה אוכל מתוך סולת, אוכל מתוך אוכל, כן? מותר או לא? מותר. כך היה מהתוספתא בפרק י"ז בשבת, הלכה ו', ככה משמע משם. כל אחד יעין ויראה, ככה משמע. שמותר גם לתת לשני. אבל מה רואים מכאן? לברור אוכל מפסולת לאלתר מותר. יש לי געינים, בוטנים, שקדים, הוא רוצה להרבות לברכות בשבת. לוקח את הפיסוק חלבי, בורא פרי העץ. את הבוטנים, בורא פרי אדמה. יש שם געינים, זה מאחר שבטלנים. מי שבטלן אוכל געינים, זה מושך אחד אחרי השני, נהיה בטלן. הוא לא אוכל געינים. מה הוא רוצה לעשות?
להוציא את כל הגענים, חינוך הבנים, שידעו שזה לא יהיה בטלן. מוציא את כל הגענים, שישאר פה רק הבוטנים והשקדים והבוטנים. הוא עושה עכשיו בורר, דאורייתא. כולו רוצה את הגענים. זה בעיניו נקרא כמו פסולת, תוספות, שבת ע"ד עמוד א', כותבים, שבעיניו זה כמו פסולת, ולכן זה אסור. מה צריך לעשות? לקחת את הבוטנים והשקדים אצלו, והגענים יישארו לבד. זה נקרא בורר אוכל בתוך פסולת. זה מותר. מתי מותר? לאלתר. בידו ולאלתר. לא בכלים מיועד לברירה, אלא לאלתר. אומר התורה זהב, התירו בורר לאלתר. אתה צריך גם למחוק לאלתר. הוא אוכל את הביסקווית, הוא אוכל את העוגה, כתוב עליה ברוכים הבאים, מזל טוב. הוא מוחק עכשיו, אז זה לאלתר. למה אתה לא מתיר? גם טוחן. אסור לעשות סלט הרבה זמן כל הסעודה. אתם יודעים, צריך לעשות סלט, לחתוך את הירקות דק דק, סמוך לסעודה חצי שעה. כל השס. מה זה נקרא סמוך תמיד? חצי שעה. אם אפשר ממש סמוך לסעודה, יותר טוב. אבל אם עשיתי שעה זה מותר. אדם מגיע לבית, אחרי שפלל מוסף, מגיע לבית בשעה 10, הוא היה שולחן מוכן, סלט מוכן, יודע שאשתו קסלני, אשתו לא קרה מוקדם. מה קרה היום ככה? הילדים ישנו, לא הפריעו לי, וישבתי, סליחה, סלט, מתי התחלת סלט? 8. 8, עכשיו 10, זה עבר הזמן, מותר רק לאלתר. אז השאלה, אם מותר לאכול או לא לאכול, אם הוא לא יודע הלכות, אז הוא יחמיר. יחמיר איפה שלום בית, היא תיפגע מזה שלא אכל מה שהכינה, טרחה בסלט, חתכה את זה. אם הוא יודע הלכות, יודע שזה מותר. היא עשתה שלא כהוגן. צריך להגיד לה, פעם הבאה תעשי את זה, חצי שעה סמוך. התירו טוחן לאלתר. טוחן זה סכין, זה הכוונה. יש היום סלייסר. יש כמה סוגי סלייסר. יש סלייסר שזה כמו סכין ביצים. יש ארבעה סכינים, אתה לוחץ את זה, ואז הביצה נחכת לארבעה. יש כזה סלייסר שחותך אותם מקוביות, את הפלפל, את המלפפון, את העגבנייה. זה מותר בשבת. אין בזה טוחן, כי זה לא טוחן, חתיכות. אין בזה עובדים דחול, כי זה לא עושים את זה להרבה, לכמות גדולה, עושים את זה רק לבית. לכן אין בזה איסור. יש סלייסר שיראו לי את זה לאחרונה, מושכים בחוט, לא יודע, משהו מיוחד כזה, מושכים, זה ממש עושה אותו כמו מרסק אותו, ממש טוחן. אז תגיד, עובדים דחול אולי אין בזה, כי לא עושים את זה למסחר, לא עושים את זה הרבה. טוב, אבל קצת טוחן יש בזה בעיה. סלייסר כזה צריך להיזהר, לא עושים את זה בשבת. אבל סלייסר הרגיל, שזה רק עושה קוביות של הזה, מותר בשבת. אתה רואה מכאן שטוחן התירו חכמים לאלתר. היה פעם יום שכולו תורה, עשו בבית כנסת הגדול. והביאו כל מיני רבנים, ואחי הרב דוד, שיהיה בריא, הזמין איזה ראש ישיבה אחת שייתן שיעור בנושא הזה. והוא דיבר, הביא את החזון איש, שחולק על הרשב"א, ולפי דעתו גם לאלתר אסור. בדיוק הרב נכנס, והרב שומע את הרב הזה שככה מדבר, הרב לא יכול לשמוע דבר נגד ההלכה. הרב יד, תגיד דעת בית יוסף, זה מותר. טוב, טוחן לאלתר, מותר. מותר לעשות סלט. חתיכות דק דק, אשכנזים מותר למה? כי הם עושים סלט גדול, לא טעים. לנו הספרדים עושים את החתיכות דק דק. גם לנו הספרדים מותר בשבת, אם זה סמוך לסעודה. אומר התורה זהב, התירו טוחן לאלתר. אדם אוכל בשבת, בשיניים שלו, טוחנות, נכון? אז הוא טוחן בשבת. אולי צריך לומר בשבת רק דייסה רק, שלא יוכל לבוא שטוחן אותו. מותר, לאלתר, זה דרך אכילה. התורה ניתנה לבני אדם, לא ניתנה תורה למלאכי השרת. לכן זה מותר. גם העוגה הזו שכתוב עליה אותיות, זה מותר. למה אתה אוסר? זה בא, התז ומקשה על הרמה וחולק עליו. בא הגאון לחזון איש וטמא על התז. מה אתה מדמה, ריבונו של עולם? דין בורר, טוחן לדין של מוחק. אדם רגיל לאכול ולטחון בשיניים. לכן טוחן לאלתר מותר. אדם רגיל לאכול ולברור. מי לוקח דג עם קוצים, יחד עם הקוצים בתוך הפה. הוציא את הקוצים ואחר כך שם בתוך הפה. לכן התירו. אבל לאכול ולמחוק, אדם ככה רגיל לאכול, אדם רגיל לאכול ולמחוק אותיות, מזל טוב, סימטו, ביינברג, רגיל בכלל, לא, אין דרך אכילה בכך, אין דרך מחיקה בכך, ולכן הוא מציק את הרמה. הוא אומר שלפי הרמה צודק, רק לקטנים זה מותר, זה יסוד דרבנן, אבל לגדולים הוא עושה, הוא כותב אחר כך חזון איש, מעניין, אלא אם כן נאמר שזה פסיק ראשי דלא אכפת לבית דרבנן, זה מחיקה שלא על דעת לכתוב, זה דרבנן. פסיק ראשי, לא מתכוון למחור, מתכוון לאכול את הביסקווית, פסיק ראשי, זה לא אכפת לבית רבנן שמותר, אם נאמר ככה זה בסדר, אני מסכים, ככה הוא אומר החזון איש.
הוא לא אומר שבות דרבנן, שבות קל, שבות חמור. אתה רואה שהוא בפשטות. פסיק ראשית, אכפת לדרבנן, מותר. פלא על החזוניש, צריך עיון, החזוניש, הוא כותב, אלא אם כן נאמר, פסיק ראשית, אכפת לדרבנן, מותר, אבל ידוע שבכולם חלקו על המגן אברהם. מגן אברהם דיבר בניחלה, לא דיבר בלא ניחלה. חשבתי, אולי יש טעות דפוס. פתחתי חזוניש, כמה מהדורות פתחתי חזוניש, כל המעתיקים, פסיק ראשי, דולא אכפת, תמיד רבנן, דעת המגן אברהם שמותר. מגן אברהם, הוא דיבר על, אחר כך אומר, חכו על המגן אברהם. הוא דיבר על ניחלה, הוא דיבר על לא ניחלה, צריך עיון, לא יודע. אבל תורם החזוניש הזה, שהוא דעתו כמדעת כל האחרונים. פסיק ראשי, דולא אכפת, תמיד רבנן, מותר לבקר את החולה, מצוות ביקור חולים. דרך אגב, המצווה הזו קיימת גם בבית חולים. אנשים חושבים, מי שבבית שלו חולה, מצווה לבקר אותו, לא חסר לו חולה מדבק, אלא חולה רגיל, מצווה בבית שלו לבקר. בית חולים, יש לו אחיות, הם מטפלים, יש רופאים, מטפלים בו, למה צריך לבוא? כי המטרה, אחת המטרות של ביקור חולים, לראות מה הוא צריך. אז זה טעות. כי זה לא רק לראות מה הוא צריך. כשאדם מבקר את החולה, וראה אותו ככה, מסכן, שוכב ככה, מחלש, מתנהל רחמים עליו. ואז יבקש עליו בתפילה, יפנו השם אלי רפא, שלח רפואה שלמה, חול למחה ישראל בכלל לפלוני ופלוני. רואה אותו בעיניים, מתפלל עליו את הבחשק. עם טלפון, איך יצא ידו חובה טלפון? מה שלומך? לא יצא ידו חובה. לא מוסכם, אבל לכאורה ככה, לא יצא ידו חובה. ביקור חולים שייך גם בבית חולים. יש אחיות וטפלות, אבל כדי שיראה אותו, מתפלל עליו. הוא בא בשבת, רוצה לבקר את החולה בשבת. מי שבא בכניסה, אוטומט, בודקים את החום שלו. לפי מה שאמרתי שם, גם אני בדי החזוניש, בפרט שזה ראשונים, זה תוספות, זה רשבה, זה מהר"ם מרוטנבורג, וזה להקת אחרונים, גדולי אחרונים אשכנזים גם כן, הגאון מליסה, דירם מקל, וכולם מדברים, לכן מחילה מכותרות, כתוב בלשון של אסור, פרושה מאיסורה, זה אסורה, זה בטיח, הדיון הוא שזה מותר, לכן מותר לבקר, אני אומר את זה ככה בשופי, לכתחילה, לא כמו שהוא אמר ברדיו, חילה של חתילה, אלא לחתילה מותר להיכנס בתוך הבית החולים בשער, למרות שהוא מצלם. מותר ללכת להתפלל בכותל המערבי, למרות שהוא יודע שמצלמים אותו, מצלמים אותו בכניסה ברובע היהודי, מותר. לפחות שמה זה ביטחון, זה עוד סברה להקל. מותר, פסיק ראשי, זה לא אכפת לב, בית רבנן, מה זה עושה המצלמה הזו? זה דרבנן, זה לא מלאכה דאורייתא, אין שם פלאש שצריך מלאכה דאורייתא, זה דרבנן, לכן זה מותר. יש עוד כמה צירופים בדבר הזה. יש שיטת הרשב"א לגבי צידת צבי, גם זה חזל אצל הרופא. יש גדולה מזו, חשב האפוד. וגם הגאון הרב ווזנר הם קונים אותם מזה. אדם עובר ברחוב ונדלקת מנורה. לא מנורת לד, מנורה רגילה. או פלורוסן, שזה דאורייתא, או מנורה כזו רגילה. הוא כותב שזה מותר. פסיק ראשי, אז זה דאורייתא אבל, הוא אומר לפי דעת הרשב"א, שכל כמותו למשהו אחר, אין לו שום כוונה לדבר הזה, זה מותר. כך כותב הרשב"א לגבי צידת צבי. והוא סומך על זה להתיר. הרב, בבי עומר, וגם בשיחות בעל פה שדיברתי איתו, לא לכתחילה הוא סומך על זה. במקרה שדולק מנורה, אם אתה יכול מדי מקיף חיה, אם אתה יכול להקיף, יותר עדיף. אבל במקום צורך, היה פעם איזה גביר אחד גדול במקסיקו, ששלח לנו לפני 15 שנה, 20 שנה, שלחנו שאליה נבהל, הוא קנה דירה חדשה, והוא חייב להיכנס, יש שם עוד שכנים, ונדלקת מנורה. מה, אני לא אבוא לבית שלי? הוא רצה לשים שם מנורה כפרוסן, יש שם אגודה למען הדברים האלו, כמו שפה בארץ בגץ, ולא נתנו לו לעשות את זה. אז הוא נכנס כל פעם בשבת, נדלקת מנורה. הרב, מה אני אעשה? אני כתבתי לו תשובה שזה מותר, שעת הדחק, אין לו ברירה. הלכתי למרן בזמנו, שיצטרף איתי. כי דבר כזה, אחריות, להתאים לך דאורייתא, לפסיק ראשי. אז אמר הרב, אין ברירה, יסמוך על חשב ואפוד, יסמוך על שבט אבי הרב ווזנר, יסמוך עליהם, וכן. הרב ביום חלק י', הוא הביא אותם כסניף, והרבה לא הבינו את הרב. כמו שהרב מתיר לחכה גם בחשמל, במנורה, זה לא נכון. הרב צירף אותם, תעשו. כתב גדולה מזו התירו בדבר הזה. אמרו, חתחילה לא מתיר בזה. חתחילה אדם ינטרל את המנורה הזו. או ישים נורת פלורסנט קבוע, שבת שלמה, ואז ינטרל את הדבר הזה. זה לגבי חשמל שזה דאורייתא, אבל לגבי מצלמה או זרם, כל דבר שהוא דרבנן, פסיק ראשי, דלכפת לדרבנן, מותר. ברוך ה' אלוהינו, אמן ואמן. אדוני הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו ששמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין,
דרך כל חי, דרך רדיו מורשת, דרך, יש כמה ערוצים שרקים מביאים את זה, דרך המלך וכדומה, כד העלמה יברך אתכם, יזכה אתכם, שבע בקוצר אתכם, שכולם יהיה בריאות יתנה, נורא מהיה, איכות ימים ושנים, אמן כן ירצון.